אנחנו ניקח חוץ מפרשת שבוע גם פרשת זכור את אשר עשה לך עמלק. אשר קרחה בדרך בצדכי מצרים וכו'. מעשה עמלק ידוע לשמצה, והקדוש ברוך הוא השתבח שמו ויתעלה לעד, נתן על זה חותמת לדורות. תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים, לא תשכח. הכיסא לא שלם, והשם של הקדוש ברוך הוא לא שלם, כי יד על כסייה. יא, יודקה חסר ובקה. כס, כיסא חסר א', אין שלמות בגלל המעשה של עמלק. וזה אנחנו מתפללים לעתיד לבוא, יבה למושב לו. יבה זה האותיות שחסרות לנו, א' בכיסא וו' כ' בשם השם. זה למעשה השלמות שאנחנו מתפללים אליה. אבל רבותיי, מה שאני רציתי לדבר היום זה על נושא של מה שנקרא לדעת מהי מידת הרחמים, כמה אדם צריך להיות רחמן. אבל מצד שני, אדם חייב לדעת שלפעמים צריך להשתמש גם במידת אכזריות. במידת האכזריות במקום הנכון של היא רחמים. אם משתמשים במידת רחמנות בפזרנות ללא הפרש והבדל, זה יכול להפך לרועץ. אדם צריך לדעת רחמים זה דבר גדול ועצום. אבל צריך לדעת איפה להשתמש בהם. למשל, יש לנו, התורה מצווה שכאשר יש עיר הנידחת, שכולם עובדים עבודה זרה, צריך לצאת ולהרוג אותם, והתורה אומרת, ונתן לך רחמים וריחמיך. אומרים חז"ל, למה ונתן לך רחמים מכתב שמה? מכיוון שכשאדם עוסק בחורה, בהריגה של אנשים, הוא יהיה אכזר, התורה מבטיחה, לא. אתה תעסוק באכזריות, אתה תהרוג אנשים וזה ייתן לך דווקא רחמים. צריכים לדעת רבותיי שלפעמים הרחמים זה שיא אכזריות, ורחמי רשעים אכזר. אדם שמרחם על הרשעים זה אכזריות. כל המרחם על האכזרים סופו נעשה מתאכזר על הרחמנים. אתה יכול לראות את זה בפועל בכל ההיסטוריה כולה וביום יום. אנשים יכולים לרחם על דברים הזויים. ומצד שני, כשצריך את הרחמים להשתמש בהם, מתנהגים באכזריות לא נתפסת. באכזריות נוראה. אדם צריך לדעת, רבותיי, אומר הגאון מווילנה, דע לך, בשביל זה התורה תלתה, כך כותב הגאון, בשביל זה התורה תלתה את שני המצוות האלה, למען יאריכון יומיך. שני מצוות שהן כותביות, שתיהן הפוכות אחת מהשנייה. אומר הגאון מווילנה, בואו תראה, עניין של כיבוד אב ואם, חמורה שבחמורות, ומה נאמר עליה? למען יאריכון יומיך. מה זה? רחמים גדולים. לרחם על ההורים, לשמוע בקולם, לטפל בהם, שהם מבוגרים. שמע, זה רחמים. מצד שני, מידת אכזריות. מה? שילוח הקן. שילוח הקן זה אכזריות. מה זה? אם הבא, גיונה, או בעל חיים טהור, יש כל ללחוץ שילוח הקן. מה זה? אתה מעיף את האמא, לוקח לה את הגוזלים, לוקח לה את הביצים. ידוע, מדרש ירושלמי אומר שהיא רואה שלקחו לה את הילדים, הולכת זרוק את עצמה בתוך המים ומתה. נו, אז אכזריות. מה? הלו בן אדם. התורה נתנה לך שתי הכותבים. צריך לדעת להשתמש בשניהם בדרך הנכונה. וזה, על פי זה, מסביר הגאון מווילנה גם את אברהם אבינו. אומר אצל אברהם אבינו, אתה ידעתי כי יראה אלוהים אתה. מה זה נקרא יראת שמיים? יראת שמיים זה לא שאתה רחמן. יראת שמיים זה יודע מתי להשתמש במידה הזאת, מתי אתה יודע להשתמש במידה הזאת. וזה רבותיי העבודה של האדם בעולם הזה, לדעת מתי לרחם, כי לפעמים הרחמים שהם לא במקומם הם חורבן. וגם האכזריות שהיא לא במקומה היא חורבן. צריך לדעת, לנתב את המידות למקומם הראוי והמתאים, ולא להשתמש בהם ככה כאשר יעלה המזלג. לא, צריך לדעת להיות חכם. שאול המלך, בהפטרה של פרשת שבוע אנחנו נקרא, שהקדוש ברוך הוא מבקש משאול המלך לצאת ולהרוג את עמלק. ויאמר שמואל אל שאול, אותי שלח אדוני למושכך למלך על עמו ישראל, ואתה שמע לכל דברי אדוני.
כה אמר אדוני צבאות, פקדתי את אשר עשה עמלק לישראל, אשר שם לו בדרך בעלותו ממצרים. אתה לך והכיתה את עמלק, והחרמתם את כל אשר לו, ולא תחמול עליו. ואמתה, מאיש עד אישה, מעולל ועד יונק, משור ועד שה, מגמל ועד חמור. אכזריות לכאורה נוראה, נראות תינוקות, ילדים, נשים, טף, מילה, חמורים, גמלים, סוסים, בואי נמר נערכן. וישמע שמע שאול את העם ויפקדם בתלעים 200 אלף רגלי, ועשרת אלפים את איש יהודה. ויבוא שאול עדי עיר המלאק וירב בנחל. ויאמר שאול אל הקני לכו סור הרדו מתוך עמלקי, פן אסיפך עמו, ותעשית חסד עם ישראל מעלותי ממצרים. ויסר קני מתוך עמלק. ויח שאול את עמלק מחבילה באח אשור אשר על פני מצרים. ויתפוס את הגג מלך עמלק חי, ואת כל העם אחרים לפי חרב. ויחמול שאול והעם על הגג ועל מיטב הצון והבקר והמשנים, ועל הקרים ועל כל הטוב, ולא אבוא אחר עמם. וכל המלאכה נמבזה ונמס אותה אחרים. ויהי דבר דבר אדוני אל שמואל לאמור, נלחמתי כי המלכתי את שאול למלך, כי שב מאחריי ואת דבריי לא הקים. ויחר לשמואל ויזעק אל אדוני כל הלילה. וישכם שמואל לקראת שאול בבוקר, ויוגד לשמואל לאמור בא שאול הכרמלה, והנה מציב לו יד, ויסוף ויעבור דרך וירד הגלגל. ויבוא שמואל אל שאול ואומר לו, שאול ברוך אתה לאדוני, הקימותי את דבר אדוני. ואומר שמואל, ומה כל הצאן אשר אנוכי שומע, כל הצאן והבקר אשר אנוכי שומע באוזני מה? ויאמר שמואל, מהמלכים הביאום אשר חמל העם על מיטב הצאן והבקר למען זבוח לאדוני אלוהיך, ותיותר חרמנו. ויאמר שמואל אל שאול, הרף להגיד עליך את אשר דיבר אדוני אלי לילה. ויאמר לו, דבר. ויאמר שמואל, אלוהים קטן, קטון אתה בעיניך, ראש בשבטי ישראל אתה, וימשכך אדוני למלך על ישראל, וישלחך אדוני בדרך, ויאמר לך והחרמת את החטאים ואת עמלק, ונלחמת בו עד כלותם אותם, ולמה לא שמעת בקול אדוני, ותעת אל השלל, ותעש שרה בעיני אדוני. אני יעצור פה, אני לא רוצה להעלות אתכם, אבל כל מילה פה שווה זהב. רבותיי, בואו ותתבוננו. שאול המלך, גדול שבגדולים, ענק שבענקים, בן שנה שאול במולכו. מה זה בן שנה שאול במולכו? ראיתם פעם מלך בן שנה עם מוצץ? מלך עם טיטול? מה זה בן שנה שאול במולכו? אומרים חזל, בן שנה, לא היה בן שנה. רק כמו שבילד בן שנה אין בוחת, כך שאול במלכותו לא היה בוחת. שאול משכמו ומעלה מכל העם, משיח השם, קדוש עליון. רבותיי, לא סתם ולא לחינם כתוב בספרים הקדושים שמינה הקדוש ברוך הוא את שאול לצאת למלחמה על העמלק. כי רבותיי, לצאת למלחמה על העמלק זה לא בדיחה. אתה לא נלחם בעמלק פה, אנחנו רואים עם. הלו, אתה לא נלחם בעם, השר של למעלה. שר של עמלק, סתרה אחרה, רבותיי, יודעים שמישהו בא להוריד אותם, שיורדים פה, יורד שם. הם באים לאדם הזה והם מפרקים לו את הצורה. צריך לבחור בן אדם ענק שיעשה את זה. בן אדם רגיל השאר מתפרק. שאול, מה זה המלאק? מה זה היסוד של המלאק? אשר קרחה בדרך. הוא מקרר אותך בדרך לעבודת השם. מכניס לך ספקות, המלאק בגימטריה ספק. אל תהיה בטוח בעצמך. אולי אתה טועה. אולי אתה לא צודק. אולי זה לא עבודת השם. אולי לא כך צריך לעשות. בלבולים, בלבולים. איך קוראים לזה החבר'ה? ועוד הרב, בלבלות, הרב, בלבלות, בלבלות, הרב, בלבלות, אני אוכל סרטים. אח שלי, תפסיק לאכול סרטים, תתחיל לאכול לחם. סרטים לא אוכלים. תירגע ותחשוב נכון. רבותיי, עמלק מכניס לאדם בלבולים וספקות בדרך. אולי אני צודק, אולי זה לא נכון לעשות כך, אולי כן. ספקות! שאול המלך. גבוה משכמו ומעלה יוצא למלחמה הזאת. אותו בחר הקדוש ברוך הוא לצאת. על ידי שמואל, שולח אותו. לך והחרמת את החטאים האלה, את המלאק. מה? אתה הורג את כולם. איש, אישה, עולל, יונק, שור, חמור, גמל, שה, הכל! לא נשאר כלום. מה כתוב בהמשך? אז כתוב בפסוק, שאול לאן מגיע? כתוב ששאול ויקש ויגן, איך כתוב על הפסוק? כן, נדע, וירב הנחל לפני זה, איך זה כתוב? ויבוא שאול עד עיר המלאק וירב בנחל. ראיתם איך שהוא הגיע לעיר המלאק? מה קרה? כל הסדרה אחר של המלאק קופצת על שאול. וירב בנחל.
שואלים חזל, מה זה וירב בנחל? עם מי הוא רב? עם מה הוא רב? איזה ריב? אומרים חזל, וירב בנחל, התחיל שאול, עומד ושואל, ריבונו של עולם, וירב בנחל, אני לא מבין. אם גדולים חטאו, קטנים מה חטאו? אם בני אדם חטאו, בעלי חיים מה חטאו? אני לא מצליח להבין, רחמים! יצאה בת קול ואמרה, שאול, אל תהיה צדיק הרבה. ואדם לפעמים מנסה להיות צדיק יותר ממה שהתורה מבקשת ממנו. מה שהשם אמר תעשה, אל תהיה צדיק הרבה. כבר רבותיי נכנס לשאול ספק. שמע, זה לא אומני, זה לא מתאים, זה לא יפה, זה לא ראוי. שמע, זה לא אנושי, להרוג תינוקות. מה הולך כאן? מה הולך כאן? אבל כשהתורה מצווה, רבותיי, אתה יכול לראות תחילת תמונה, וזה נראה לך, תשמע, אולי אני עושה טוב. אבל בסופו של דבר, כשאתה לא תעשה, אתה תתחרט על זה, חרטה איומה. אבל שאול, מסכן, לא הצליח לעמוד בניסיון. זה היה ניסיון כבד ביותר. אם זה היה מישהו אחר, היה מתפרק כבר בהתחלה. שאול מגיע לעמלק ונלחם. והורג. אבל, כששמואל מגיע, מה הוא אומר לו? הקימותי את דבר השם. וואה. שאול ריחם, השאיר את הגג מלך עמלק חי. ישיר צון, ישיר בקר. למה? עוד פעם המלאק. מה המלאק עושה? לשם שמיים במקום שלא צריך לשם שמיים. למען זה בוח לשם אלוקיך. אני לא שרתי סתם את הבקר. זה כדי להקריב לשם. תגיד לי, מה השם ביקש ממך שאול? מה הוא ביקש? להרוג, להשמיד, לאבד, לא להשאיר כלום. כתוצאה מזה. שלא שמע שאול, מה קיבלנו? מלילה אחד של אותו אגג. אותו אגג שממנו יצא אמן האגגי, מלילה אחד, שהוא השאיר אותו חי, הוא כבר בא לשפחה שלו עם מחה אסמו, ובזה עם ציח השושלת של המלאק ונהיה אמן. הוא לא עשה להשמיד, להרוג ולאבד, קיבלנו אנחנו, רבותיי, את זה בבומרנג. להשמיד, להרוג ולאבד. רבותיי! בני אדם מסתכלים על חיצוניות, שמע, הגג היה בחור יפה, גבוה. אתם יודעים שהנאצים היו יפים ממך שמם? מישהו רוצה איזה נאצי הביתה? מלא יפה. אם היו נותנים עכשיו לאדם, רבותיי, את היטלר, מן התורה אשרי שיוחז וניפץ את עולייך אל השלה. אתה רואה ילד המלאקי, הרחמים הכי גדולים זה לתפוס תומי הרגליים, תינוק. בין חודשיים, חודש, תפוס לו מהרגליים, תפוצץ לראש על הסלע. אתה יכול לעשות את זה? אם אתה יכול לעשות את זה, אתה ירא שמיים. ואם יתנו לך, אתה אומר, אני לא מסוגל. לך הביתה, אתה יכול לעזוב את הכל, אח שלי. אתה לא בכיוון. אתם שומעים על מה אני מדבר איתכם? אז מישהו אומר, איך זה, איך אפשר? אני אשאל אותך שאלה עכשיו. אני אגיד לך איך אפשר. אם אתה, היו מרים לך עכשיו תינוק עמלקי, ואומר לך, תשבור לו את הראש, היית אומר לי לא. אם הייתי אומר לך, תשמע, אתה רואה את התינוק הזה? זה התינוק הזה, בלונדיני, עיניים כחולות, זה היטלר. היית מרסק לו את הראש או לא? היית מכניס אותו גם למכונה, שיצא סלט חצילים, קצוץ דק, שגם לא יקום בטעות. נכון? למה? אתה מבין שזה, הנחש הרסי היפה הזה, הנחש הרסי הוא מאוד יפה. איזה חמוד! הנחש הרסי הזה, אם לא ימות עכשיו, הוא ימית בעתיו שלו, מיליונים של אנשים, מיליונים. הרחמים הכי גדולים זה להרוג אותו. זה נראה אכזריות, הרחמים הכי גדולים זה אשרי שיוחז וניפץ. אז זה הרחמים. אנחנו רבותיי מודדים רחמים לפי רגע. התורה מודדת רחמים לפי המשך. מה אתה מסתכל לי על עכשיו? רבותיי צריכים לדעת. שאול אמר, אם אדם חטא בהמה מה חטאה? אם גדולים חטאו קטנים מה חטאו? אם אדם חטא... יצא בת קול ואמרה לו, אל תהי צדיק הרבה. מה קרה אחר כך? מה עשה שאול בעצמו? שאול המלך, היה לו חתן שקראו לו דוד המלך. כולכם מכירים אותו, נכון? דוד המלך, משיח השם. נעים זמירות ישראל. ריבהו לקדוש ברוך הוא בשירות ותשבחות. דוד המלך, דוד הקדוש, דוד הצדיק, דוד הקטן, דוד השפל, דוד הנבזה. דוד שביזה את עצמו, דוד שנתן לכל העולם לדרוך עליו. אותו דוד המלך.
ברח מפני שאול. למה? כי שאול הייתה מבעית אותו רוח רעה. פתאום היה מחבל שיגעון, המשתגע, צא מדעתו. למה? נכנסו ברוחות של עמלקים. למה השם אמר להרוג את הבקר והצאן, אתם יודעים? כתוב בחז"ל. הם היו הופכים אותה, את עצמם, העמלקים, לשברים. הופכים את עצמם לעיזים, לכבשים. אתה חושב שזה כבש? זה לא כבש. זה עמלקים מתחת. אתה השארת אותם. אם שאול היה מחסל את העמלקים, רבותיי, נגמר התיקון, זהו. העולם מגיע לשלמות. מה הם עושים? הם הופכים את עצמם, והם הכניסו בשאול רוח רעה. כיוון שהוא לא שמע בכל השם, רוח רעה הייתה מבעית אותו, והוא ניסה להרוג כמה פעמים עם החנית שלו, להכניס את החנית בדוד ובקיר, מי שמכיר קצת את הפסוקים. דוד צדיק, חתן שלו, הוא רודף אותו להרוג אותו. וכל הזמן הוא אומר לדוד, חטאתי בני דוד, אני לא בסדר, זה אתה הצדיק. והוא חוזר על עצמו. למה? רוח רעה הייתה מבעיתת אותו, את שאול המלך. רבותיי, דוד המלך יום אחד, אתם מכירים, הפטרת יונתן, ואומר לו יונתן מחר חודש, נכון? ונפקדת כי יפקד מושבך וכו', מצא את החיצים, עד שיונתן אומר לדוד, לך, אבא שלי רוצה להרוג אותך. בדקתי את זה, זה בדוק, אבא שלי רוצה להרוג אותך. ואז דוד הולך. חז"ל אומרים, מכאן, מי ששולח את החבר שלו לדרך בלי אוכל, נחשב שופך דמים. יונתן שלח את דוד לדרך בלי אוכל. מה קרה? דוד המלך נהיה רעב, אחז אותו בולמוס. אתם יודעים מה זה בולמוס? שלא תדעו בר מינן. בן אדם שלא אוכל, בצום, העיניים שלו פתאום הוא רואה שחור בעיניים. זה סכנת נפשות, יכול למות. דוד המלך מגיע לאחי מלך. אומר לו, תגיד לי, יש אוכל? משהו? אומר לו, תשמע, אין כלום, יש לחם הפנים. לחם הפנים זה אוכל של כהנים. שרי לא אוכל את זה. אמר לו, תן לי. איך דוד המלך אוכל לחם הפנים, שואל את הגמרא? כיוון שאחזו בולמוס, זה היה בסכנה. אכל לחם הפנים. היה מותר לו. אמר לו, תגיד לי, יש לך איזה חרב פה? אמר לו, כן, יש לי את חרב גוליית הפלישתי, מה שאתה הרגת את גוליית, החרב הזאת פה. אמר לו, תן לי אותה. נתן לו אותה. מי היה באותו מקום באותו זמן? דואג האדומי. המלשן הגדול. זה שהיה לו לשון ארוכה. דואג, דואג. דואג האדומי. הלך לשאול, אמר לו, אתה יודע, אחי מלך, הוא נגדך, אדוני המלך. החתן שלך, דוד המלך, היה אצלו, והוא נתן לו חרב. עכשיו, מה שאול מבין? נתן לו חרב. הוא נגדך, הוא מורד במלכות. מה שאול עושה? יוצא עם צבא, לאיפה? לנוב עיר הכהנים. רבותיי, כולם כהנים, חגורי אפוד בד, כולם קדושי עליון. הוא הולך להרוג, לא אותו, את כל העיר. אומר לו, למה נתת? אומר לו, למה לא, זה החתן שלך. אני לא ידעתי שיש בכם בלגן, לא ידעתי כלום. לא ידעת, אומר לו, לאבנר בן נר, לשר הצבא שלו, שאול. קח את החנית, את הכידון, תפגע בכהנים האלה, תהרוג את כולם. אבנר בן נר עוצר, אומר לו, מחילה אדוני המלך. אמנם כבודו מלך, אבל, ואני שר צבאו, אבל כדי להיות שר צבא של המלך, למכור את העולם הבא שלי, אני לא מוכן. אומר המדרש, אבנר בן נר הוריד את כל העיתורים של המלחמות, את כל כל שם על השולחן, אמר לו, אני מתפטר, להתראות. לא, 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 תתפטר, חכה, יש לי עצה, אתה לא. אמר לו, דואג! שם כתוב תמיד דואג, שם כתוב דואג. אמר לו, נתפסת כמו דג. איך דג נתפס? בפה? נתפסת בפה שלך. אתה אמרת את הלשון הרע עליהם? אתה תהרוג אותם. דואג האדומי מסתובב והורג את כל נוב דיר הכהנים. יצאה בת קול ואמרה, שאול, אל תהיה רשע הרבה! היית רחמן על האכזרים? מה קרה עכשיו? נהיית אכזר על הרחמנים? רבותיי, נלמד, אומרים חז"ל. כל המרחם על האכזרים, שאול רחם על האכזרים, בסופו של דבר הוא יתאכזר על הרחמנים. רבותיי, שנדע לעצמנו שאנחנו לא יודעים לקבוע את סדרי העדיפויות מתי לרחם ומתי להתאכזר. כשהתורה אומרת, עושים. שאול המלך אומר לשמואל, שמעתי בקול השם, קימותי את דבר השם. אומר לו, מה קול הצאן, מה קול הצאן, אני שומע פה, מה זה? אומר, זה למען זבוח לשם אלוקיך. הייתי רחמן, וחשבתי לעצמי איך אני יכול לעטוף את הרחמים שלי ביחד עם ההלכה. הרי ההלכה אמרה לי להרוג אותם. מה אני אעשה? יש לי פטנט. אני אשאיר אותם ואנחנו נסבח אותם לקדוש ברוך הוא, ואז יהיה מצוין. פה מגלה שמואל סוד, שיכנס לכולנו באוזן חזק. מה אומר לו שמואל? הנה טוב שמוע מזבח טוב, להקשיב מחלב אלים. מה אתה מנסה? אתה מנסה לעטוף את מה שהשם אמר עם צלופן?
אתה מנסה, תדע לך נפלת. אתה אומר, הקימותי את דבר השם. אתה קלקלת את דבר השם. אתה חטאת בדבר השם. אתה לא שמעת בדבר השם. אתה בגדת בדבר השם. למה? הנה טוב שמוע, קטון אתה בעיניך, ראש שבטי ישראל אתה, תתייחס למעמד שלך, אתה מלך. נתנו לך משימה למה לא גמרת אותה. שאול, היה לך כלב ביד, יכלת לסיים את המשימה בהצלחה. למה שמעת לקולות שבתוך הלב, לכל היצר הרע, לכל העמלקי שבקע מבפנים? ואמר לך, תשמע, תעשה את השם שמיים, תעשה ככה. רבותיי, כמה בחיים שלנו יש לנו את השטויות האלה? לא, זה לשם שמיים, אבל זה נגד ההלכה. לא, זה לשם... אין לשם שמיים. זה נגד מה שכתוב בהלכה, זה נגד מה שהתורה אומרת, זה נגד מה שהשם אומר. חמוד, תדע לך, אתה נמצא במצב של מרידה בבורא. מה אבל הכוונות? אתם יודעים מה אמר הרב יהודה הלוי לכוזרי? כוונותיך רצויות, מעשיך אינם רצויים. הדרך לגיהנום רצופה בכוונות טובות. יש כזה פתגם עממי. חברים, בלי כוונות. בואו ננסה לעשות קודם כל את המעשה שלם. כוונות אחר כך. המעשה מושלם. השם אמר שעכשיו האכזריות זה הרחמים? תעשה. השם אמר עכשיו להתרחם? תרחם. לא ננסה להפוך. הנה טוב שמוע מזבח טוב. תקשיב באוזניים מה מדברים איתך. לעשות את מה שהשם אומר. שלמה המלך חשב להתחכם. שלמה המלך, חכם מכל אדם. אמר, אני רוצה להביא את הגאולה. אומר רבנו הארי, הלך נסע 1,000 נשים. יש אנשים מפגרים. חולי נפש. יודעים, כל אחד מדבר מהירורי ליבו. אז הוא שומע 1,000 נשים, ישר 1,000 נשים. חגיגה. טמבל! זה המוח העקום שלך. שלמה המלך, זה נראה לך? חכם מכל אדם. אומר רבנו הארי, שלמה המלך לקח 1,000 נשים מכל האומות, מכל ההרכבים, כדי להוציא את כל הניצוצות הקדושה בלעו מפיו מכולם, ולהביא את הגאולה מיד. ככה עשה שלמה המלך. ככה אומר רבנו הארי. לא הסברים ככה. תשמע מה כתוב בפנים, יעני בעומק. אבל בכל זאת, עדיין, עם כל הכוונות הטובות, זה נגד מה שכתוב בתורה, לא ירבה לו נשים. מלך מותר לו 18 נשים, זה גג. כהנה וכהנה. היה לדוד 6, כהנה ועוד כהנה. 6, כהנה, 12, ועוד כהנה, 18. גג. איך הגעת ל-1,000? לא, התכוונת כוונות בתפילה. אומרים חז"ל, שלמה המלך ריבה נשים. באה האות יוד שכתובה בתורה לא ירבה לו נשים. ואמרה לה, קדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, תמחק אותי מהתורה שלך. אמר לה, חס ושלום, למה? אמרה לו, אתה אמרת לא ירבה, והוא ריבה. ריבה, עשה ריבה, עשה דבש, עשה נענה, שיבה. מה הולך כאן? בנו של העולם. אמר הקדוש ברוך הוא, ימחק שלמה, ועוד 1,000 כמוהו, ולא תמחק קוץ אחת מאות יוד. בן אדם יעבור על מה שהשם אמר? לעת זקנת, מה שלמה חשב לעשות? להצליח, נכון? מה התורה אומרת? ולא ירבה לו נשים. למה? למה? מה כתוב שם? למה לא ירבה לו נשים? לא, כשאפים כתוב, זה כתוב בפרקי אבות. בתורה מה כתוב? לא יתו את לבבו. מה כתוב באמת בפסוק? ויהי לעת זקנת שלמה נשב היתו את לבבו. אומרים חז"ל, תקשיבו טוב מילים. נוח לו לשלמה המלך. אתם יודעים מי זה היה שלמה המלך? רבותיי, שלמה המלך. זה אי אפשר לתפוס. זה וישב שלמה על כיסא השם. לא נאמר רבותיי על אף אדם את המילים האלה. והשם נתן חוכמה לשלמה כחול אשר על שפת הים. אין לנו מושג לתפוס, להכיל בראש. אין לנו מושג, בחיים. אנחנו לא מצליחים להבין מה זה גאון מבין לה. אנחנו מתעלפים. אתה שומע את הנעים, אתה מתעלף. חבר'ה, שלמה המלך, זה בטרף שחוכמת שלמה מחלקול. חלקול זה יוסף שקלקל את כל מצרים. מדרדה, מדור דעה, מאימן האזרחי, מאברהם אבינו. אתם קולטים על מה אני מדבר, רבותיי, בן אדם, המוח שלו, אין דברים כאלה. מכל העולם בהירות חוכמתו. וישב שלמה על כיסא השם. כיסא השם מלמד שמלך על העליונים כשם שמלך על התחתונים. אין שליטה מוחלקת על הכל. אמרתי לכם את זה הרבה פעמים. שלמה המלך רוצה להגיע עכשיו לקנדה. מה, הוא הולך ללופטנזה? ארקיה? לא, לא, לא. הם מדי איטיים וגם יש הרבה סכנות בדרך והרבה כסף. שדים באורנה. מי השד הכי מהיר פה לוקח אותי לקנדה? אני. אומר לו, כמה זמן אתה לוקח אותי? שבוע הלוך, שבוע חזור. הוא הולך לעזאזל.
אני, כמה זמן אתה? אומר לו, אני יומיים. אומר לו, אתה עדיין איתי. אני צריך מישהו ייקח אותי יום, יחזיר אותי יום. אני! פדל. שלומר איך עולה על השד? זט! זט! אתם יודעים מה זה? זה שד. אין צניחה חופשית בדרך, אין תקלות במנועים, אין חוסר דלק, אין... זה בליינד! אתה הולך, חוזר, ומי שמתעסק איתך בדרך הוא מתעסק עם שד. נראה גבר שיתחרב אליך. אין לי מי, אין לי, רבותיי, אתם תופסים על מה אני מדבר איתכם? לא נתפס, הכיסא של שלמה המלך, הוא חוסקים באחשוורוש, החמור הזה מה עשה? לקח כיסא של שלמה המלך. הוא ביקש שיבנו לו את הכיסא של שלמה. רבותיי, הנשר, הכל בחוכמה. נשר לא אמיתי, הוא עולה למעלה, מרים את הכתר, שם לו על הראש, הריות. פרעו נכו? מי זה היה פרעו נכו? פרעו, שנהיה נכה, למה נהיה נכה? הוא לקח את הכיסא של שלמה, עלה על הכיסא, חושב שהוא חכמולוג. האריה קם, זה לא אריה אמיתי, חברים. נתן לו ביס, הוריד לו את הרגל. תבינו איזה מנגנון, הוריד לו את הרגל, הוא נהיה פרעו נכו. נכה כל החיים שלו, ממה? מהכיסא של שלמה. הוא לא נגיד, נגע בכיסא הזה, הוא עזוב אותי, לא מתקרב. אתם קוראים, משהו מבהיל, לא נתפס. שלמה המלך, מבהיל. מה אומרים חזל? נוח היה לו לשלמה המלך, שיהיה גורף ביבין כל ימי חייו. אתם יודעים איזה גורף ביבין? יש ביוב חוץ מכבוד המקום? הוא יגרוף את כל הזבל וינקה את הסתימות. ולא יהיה, יישאר גורף ביבין, לא יהיה שלמה המלך. ולא יכתב עליו מקרא זה בפסוק, ויהי לעת זקנה שלמה, נשב איתו את לבבו. אם אנחנו חושבים שאנחנו חכמים יותר מהתורה, יותר מהבורא, אני נראה לי ככה, אני נראה לי ככה. מרדכי היהודי אומר, חברים, לא הולכים למשתה של אחשוורוש. מה הוא מגזים? בחייך אתה, אחשוורוש, יכעס עלינו, ידליק את המלך עלינו, במקום שנהיה באהבה ואחווה. הרי מה הבעיה? הסעודה של אחשוורוש היא סעודה כשרה למהדרין לעשות קרסון איש ואיש. מה הבעיה? אבל מרדכי אמר לא ללכת. אבל גדול הדור אמר לא לעשות. למה אתה עושה אחרת? כאן יש נבילה. נהנו מסעודתו של אותו רשע. אתה חושב שאתה מבין? נראה לך שאתה מבין? מרדכי לא הכרע ולא השתחווה לאמן. מה זה נראה חיצוניות? הנה, ראית את הדוס הזה? הנה, בגללו התעורר עכשיו אמן להרוג את כל היהודים. למה? כי מרדכי לא השתחווה. ומה הוא אמר? ויבז בעיניו לשלוח יד למרדכי לבדו. מה? עם מרדכי. אני מוריד את כל היהודים. מה כולם ישר אמרו? זה הכל בגללו. ומה בסופו של דבר? בואו נסתכל על הסוף. המלאק המן להכניס בתוך הלב של היהודים ספקות. מה קרה? הנה, וואלה, אני אדאג לכם, הכל יהיה בסדר. מה הייתה באותה סעודה? נכון, האוכל היה קשר. מה אחר כך? נשים, זימה, ניוף, מה היו השיחות שם? מה שחזל אומרים? זה בסדר? יש אנשים, אנחנו הולכים לאדלו ידע בפורים. אתה באמת לא ידע. אתה מדרובדה. מה אדלו ידע? תגידי, מה יש שם? ספר לי. איך בנות מתחפשות ברחובות בפורים? אני לא רוצה אפילו לראות, אני לא מעיז לצאת לרחובות בזמן הזה. לא מעיז. אמרו לי, הרב, אתה לא מבין מה הולך, ואני גם לא רוצה להבין. איזה חורבן, לא חס בשם של בלקת רג, חלילה, הם עושים את זה מדעת, אבל אתה הולך לשם? אתה הולך להסתכל שם? מה יקרה לך? ספר לי. איך אישה טיפשה? אני שואל. לוקחת את הבעל שלה לשם, הוא הולך לשם, רואה, איזה יופי. זה אסתר, וואלה, זאת ושתי. מה אני נשוי עם המזרובה הזאת? צריך להחליף אותה דחוף. ואם לא נחליף אותה שתישאר בבית, אני כבר אמצא לי בדרך כמה בנות טובות. מה הבעיה? נהיה כמו אחשוורוש, מה הבעיה? לא אחשוורוש, הוא יהיה עכברוש גדול זה יהיה. למה אנחנו חושבים את עצמנו חכמים? זה מה שאני לא מבין. למה אישה חושבת שאם היא תחיה פרי, משוחררים, וואלה, יהיה לנו חיים יפים, יהיה לחיים הכי שחורים בעולם. תלכי עם בעלך לים מעורב, תראי מה היו התוצאות. אלא תראה איזה סחורה, מה אני מחזיק בבית, אגיד לי. ואלא זה פרה הולנדית זה. תסתכל מה יש פה. ועל הים לקום 250 מכות. פתחי את העיניים גברת ותתכונני לבאות. תחזיקי טלוויזיה בבית ואחר כך תגידי אני לא ידעתי. תחזיקי אינטרנט בבית, תני לבעל שלך שיקנה אייפון. תני אייפונים לילדים ואחר כך תגידי לא ידעתי. אני לא יודע אם סיפרתי לכם את זה פה, אבל אני אספר לכם. לא יודע אם פה סיפרתי לכם את זה.
אני לא זוכר איפה אמרתי את זה, אבל אני אגיד את זה. לפני שבוע, קשר אליי מישהו. שלום כבוד הרב, כן. תראה, יש לי דודה או אחות, אני לא זוכר מה אמר לי. אתה יודע, הם דתיים כזה, דתיים לייט. דתיים חצי אוטומט. יש להם כזו כיפה של אל תדון את חברך שתגיע למקומו. שמים פקק של פפסי, יש מלא שערות, בפנים צריך לחפש את הכיפה כמו כן, בראשו של אדם. אתה יודע, דתי לייט כזה, שאני שבת, שאני שורת, הולכים עם המערכת מכנסיים, בלי כיסוי ראש, טלוויזיה בבית, חמיה מעורב, אבל עושים קידוש בשבת, שומרים שבת, אתה יודע, כזה. מילא, מי שעושה את זה בתור התחלה שהוא חוזר בתשובה, זה בסדר. מי שלקח את זה בתור שיטה, זה בן אדם, זה בן אדם שיש לו בעיה בראש. בואי נראה, או שהתורה אמת, או שתורה לא אמת. אם לא אמת, אז עזוב אותה. איך אמר אליהו הנביא? אם הבעל הוא האלוהים, לכו אחריו. אם אדוני הוא האלוהים, לכו אחריו. למה אתה פוסח על שתי הסיפים? אני לא מבין. התורה אמת או לא אמת? תחליט, בן אדם. למה אתה משחק? למה אתה מג'עג'ע? מה אתה משגע את המוח? מה? טוב. אמרתי, נו. אמר לי, תראה. הבן שלהם, בן אישה, בן בכיתה ג' איזה גיל זה כיתה ג'? 8? 8? 9? אומר לי, הרב, אתה לא מבין, הוא הלך לכיתה ויש שם איזה ילד בכיתה מקולקל. ילד מקולקל, יש הרבה מקולקלים, אבל אחד מקולקל, ככה שהוא הגיע לדרגה של הוראה בקלקול, הוא כבר... הוא תופח על מנת להדפיח, הוא מסוגל לחזק אחרים גם. כל יום בהפסקה הוא היה קורא לכל החברים, אמר, שבו בכיתה, יש לי מה להעביר לכם מסר, בהפסקה. הוא יושב יום יום במשך עשרות של ימים, ומלמד אותם את כל התועבות שיש בעולם הזה בזימה וניוף. ילדים כיתה ג' תקשיבו על מה אני מדבר איתכם, נתן להם כתובות באינטרנט איפה להסתכל. והילדים, רבותיי, המוח שלהם חודשים שטוף בזימה ברמות הכי מטורפות. והאמא לא יודעת כלום. יום אחד האמא יושבת בסלון, רואה טלוויזיה, עוד צדקות. מה היא רואה? דברים שהשתיקה יפה להם. הילד עומד מאחוריו והיא לא שמה לב, כי אם הייתה שמה לב את המעבירה הערוץ, כי הילד רואה, ולך מותר לראות. אני חזקה. אז כשהילד ראה, הוא עומד מאחוריו והיא לא שמה לב, פתאום אומר לה, וואה, ראיתי, את חושב שלא ראיתי? אני מכיר את זה טוב. אתה אמר לה, אמא, איך את ואבא עושים? אתם שומעים ילד? בגיל כיתה ג' אני רוצה שתסבירי לי בדיוק. מה קורה לאמא כזאת? אני שואל, איזה צבע, מה קורה לפנים שלה? נשפך לאדם? נשאר לה משהו פה? היא צריכה סומק? נראה לי 40 שנה לא צריכה לשים סומק יותר. היא תראה כמו סלק. מה ראית? אמר לה, בואי, לקח אותה לחדר. הוא עושה ככה באינטרנט, מכניס אותה לאתר, היא כמעט התעלבה. אתם יודעים מה היא רואה? מה אתה רואה? אבל גם את ראית את זה עכשיו. שמעתם? הוא לא פרייר. אני רוצה לשאול רבותיי, והאימא שאלה אותי לשאול אותך, שליח. היא שאלה אותי לשאול אותך, מה עושים? חברים, אני אשאל אתכם שאלה. בן אדם לקח את הבן שלו בן שנתיים, בן שנה, שנתיים, החלון פתוח קומה 120, והוא שם אותו על המסילה של החלון, הוא אומר לו, תשאר פה אבא עוד מטבע. ופתאום הוא רואה הילד סופר מניעה. מה? מה קפצת למטה, משוגע? אמרתי לך, תחכה לי פה. בשביל מה שמת אותו לחלון? אני אומר לך, לזורק אותו למטה, ואתה אומר לו, למה אתה עף? חברים, להיות מטומטם, אני מבין, אבל עד כמה הרמה להיות, רמת הטמטום, לאן יכולה להגיע? זה אני לא הבנתי בחיים שלי. מסתבר שאין גבול לטמטום. אתם מחזיקים בבית אינטרנט פרוס. אתם שולחים ילד לחינוך קלוקל. ואתם יודעים שמחנכים שמה, בלי טיפת יראת שמיים. אתם מחזיקים בבית אייפונים. את יושבת ורואה טלוויזיה ברמות הכי נמוכות. ואחר כך גם לשאול, למה? אני חושב שההתנצלות קשה מן הפשע. מה זה למה? מה יעשה הנער ולא יחטא? אני מרחם על ילד בכיתה ג' שהמוח שלו נשטף בכזה זבל. אני לא יודע איך הוא יעבור את החיים שלו, רבותיי, זה שריטה, זה לא שריטה, זה חריטה. זה משהו מטורף שאני לא יודע איך הילד הזה יעבור את חייו.
איך ילד כזה יכול להקשיב בכיתה בכלל? אתם יודעים מה קורה לו במוח? איזה טומאה. איזה תינופת. רחמים! יש אמאות, מסכן, הוא מוחת, אין לו אייפון. זה רחמים? זה האמא הכי אכזרית שאני מכיר בחיים שלי. מסכן, אין לו טלוויזיה, נקנה לו. זה רחמים, זה אמא הכי אכזרית שאני מכיר בחיים שלי. ידי נשים רחמניות בשנו ילדיהן. חברים, לרחמים יש את המקום שלהם. הילד מאוד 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 מבקש לקפוץ מהחלון, אמא, הוא ראה סופרמן. מסכן, תן לו. תן לו, הוא רוצה לראות איך... הבעל הזה ייקח את האישה, הוא יגיד לה תעוף יד קודם, נראה איך זה קורה, אחרי זה נראה מה עם הבן. קודם תעופי ראשונה, אחר כך נראה מה עם הילד. מה זה השטויות האלה? אבל אני לא מצליח להבין איך אפשר להיות משוגע. בוא הנה, זה הבן שלך, מחר מחרתיים הוא יהיה מסומם, הוא יהיה נרקומן, הוא יהיה אנס. מה תגיד? אני שואל אתכם של הילד שרק אלה דברים ונהיה אנס. יש טענה על הילד? אני שואל, לאף אחד לא תהיה תשובה לדבר הזה. יום אחד אני עשיתי באוטו, אני לא אתכם לפני 8 שנים. אני שומע ברדיו ויכוח. הם רבים שם בתוך הכנסת. אחד צועק על השני, אתם שם מקללים, אחד את השני, שם איזה מי שרוצה ללמוד כללות למאדרין, צריך לפתוח ערוצים של הכנסת, קצת לשמוע כדי שתלמד את כל העסיסיות, כמה שם זה האדמורים בכללות, שם זה כל אחד, עבריינים מהסוג הנמוך. רק מה, אסור להרביט שם, כי קוראים לך לסדר ולא נעים וקטע, וואלה, אם היה מותר, כל יום הייתם רואים אלונקות בכנסת, אלונקות. זה בא, בום, מוריד להו, הוא בא מחנג'ר את ההוא. תוך שנה לא היה חבר כנסת, וכולם היו מחנג'רים את כולם. היה חנג'וריאדה שם. מה, אתם יודעים איזה בית משוגעים? בית משוגעים, נבחרי ציבור, כמו שיתנו דוגמה לעם. בושה לראות אותם, בושה. בושה. אז הם רבים ביניהם. האם להוריד את הצנזורה מהטלוויזיה או לא? להוריד את הצנזורה. יעני, לא מספיק היום שכמעט אין צנזורה, הם רוצים להוריד עוד. בוא נה, קברתם את העם, חרשתם את העם, הרגתם את העם, פירקתם להם את הצורה לילדים, לגדולים, עם הגדולים, קטנים עם הגדולים. די, לא נמאס כבר. לא, תשמע, צריך פתיחות, צריך לתת לנוער, מה? צריך חינוך בגן, בבית הספר, בכיתות הנמוכות. צריך לתת חינוך מיני. זה התורה שלהם. מה, הילד התחתן, איך הוא ידע מה? איך סבתא של סבתא של סבתא של אימא שלך ילדה? ואיך סבתא סבא של סבא שלך ידע? אתם מבלבלים לנו את המוח, תגידו לי. מה, אתה רוצה להגיד לי כבוד הרב? יעני, מה? ככה, טיק טק, חודשיים הם מכירים ומתחתנים? מה, הם לא מכירים? אצלכם כבר אחרי שגמרו להכיר, וכבר אין מה להכיר יותר מתחתנים, ולא מבינים בשביל מה התחתנו, כבר אני מכיר הכל, אז מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? אז בטח, מה נשאר? אז מתגרשים. אצלנו הלילה של החתונה היא לילה של קודש. אצלנו ימי החתונה, 7 ברכות, הם בושה, בושה ובושה מצד החתן לכלה, כלה לחתן, הם מתביישים עדיין אחד מהשני, הם עדיין מתחילים את החיים, ואם יש להם דיסטנס וכבוד אחד לשני, רבותיי, זוג שגרו יחד 8 שנים, אני אשאל אתכם שאלה, באותה דירה, הם הזכירו דירה יחד, משלמים משכנת, משלמים שכירות, משלמים זה, כמו בעל ואישה לכל דבר, חוץ מזה שהם כל החיים שלהם, לא מביאים ילדים, הם כמו בעל ואישה. ופתאום הם מתחתנים, והם גם לא מביאים ילדים, כי עדיין להם כסף. אז הם עושים עדיין מניעה. אז מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? שבכל הלילות אנחנו מדרובים. ומה הלילה הזה נהיה? הלילה הזה יש חידוש. בואו נפתח את המעטפות ונראה מה שמה, מי הביא פחות ומי הביא יותר, ולא, אנחנו נקרא אותה. זה מה שהשתנה הלילה הזה מכל הלילות. אמא שלך, וואלה, הכרתי אותה מההתחלה, וואלה, על העיניים שלה ראיתי. עזוב, אמא שלך מחשפה. זה מה שיש בלילה הזה, זה. חברים, אני לא מצליח להבין. שואלים שאלות על החרדים. בואי נה, תעשה השוואה, בוא, תהיה בן אדם, תעשה השוואה. תראה את הדרך הזאת, תראה לי איפה מתגרשים. תראה לי, איפה אחוזי הגירושים הגבוהים ביותר. בעולם של המתירנות,
איפה שהמלאק נמצא הכי חזק, שם נמצא רבותיי שיח חורבן. איפה שהמלאק נמצא הכי חזק רבותיי, שם נמצא שיח חורבן. והמלאק נמצא הכי חזק בעולם החומרי. בעולם החומרי נמצא כל הזמן המלאק. תראו אנשים אף פעם לא שלווים ואף פעם לא שמחים, וכל הזמן הם בבלבלות. יש לו כסף? לא יודע, כן, לא, אבל הוא יש יותר, מה אני אעשה? איך אני יכול להשקיע יותר, לעקוף את ההוא? יש לו אישה הכי יפה בעולם. וואלה, וואלה, לא נראה לי, יש לך יותר יפות. זה לא נגמר, כל הזמן הוא מבולבל, הוא לא יודע מה הוא רוצה מעצמו. תדע לך, טוב שמוע מזבח טוב, להקשיב מחלב ולים, לא צריך קורבנות. תלמד להקשיב למה שהקדוש ברוך הוא אומר, אם אתה תלמד לשמור על העיניים שלך, תדע לך שבשבילך אשתך תהיה היחידה בעולם, כי אין עוד, כי אתה לא רואה אחרת. אין, לא תהיה לך שמחה יותר גדולה. אתם יודעים, אחד הברכות שמברכים את החתן והכלה, מברכים אותם, ואומרים לחתן והכלה, שמח תשמח רעים אהובים, כי שמחך יצירך בגן עדן מקדם. איזה ברכה זאת. יהי רצון, וואלה, שהשם ישמח אתכם כמו שחתן והכלה שמחו בגן עדן מקדם. איזה שמחה, רבותיי, הייתה לחתן וכלה בחופה שלהם, בגן עדן מקדם לאדם וחווה. כמה מוזמנים היו בחתונה שלהם? כמה? אפילו אמא של הכלה לא באה. אבא של החתן לא יכל להגיע, הוא היה בסידורים. דודים, דודות, חבר'ה, שכונה, אין אף אחד. החתן בודד בעולמו, והכלה בודדת משפחות מצוקה, והם מתחתנים. בואו נהן אורחים. אתם יודעים מה זה? אין מעטפות בחתונה, רחמנא ליצלן. מעטפה אחת לא הגיעה. איזה פסה. לא היה אסדו, לא היה מוקפץ. מי בא לחתונה? אפילים ואפילות, קרנפים וקרנפות, חסידים וחסידות. חברים יקרים, ריקוד חסידי היה על ידי החסידות, ריקוד ליטאי היה על ידי הליטאות. אתם יודעים? גן עדן מקדם, אין דברים כאלה. אתם יודעים, אין דברים כאלה, ריקוד, וואלה, דעסה, ריקוד תימני, רקדו אדובים. אתם לא מבינים, איזה גן, איזה חתונה, לא היה דברים כאלה מעולם. מי חצרץ? מי ניגן? ציפורים מלמעלה. מי היה סלון גלות? הקדוש ברוך הוא בעצמו עמד וקלעה לחווה והביאה לפני אדם. וואי, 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 אז מה השמחה הגדולה? בוא נראה, לא היו מוזמנים. לא הייתה חמה, לא היה חמה. מישהו אמר לי, מה? בגלל שהחמה לא הייתה זה בטוח, בגלל זה היה שמח. אמר לי, עכשיו אני מבין למה האדם הראשון נאריך ימים. אמר לי, לא היה לו חמה. חי 930, נראה לי. איי, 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 חברים, מה השמחה הגדולה שהייתה בגן עדן מקדם? שמחה הכי פשוטה, אין אורחים, אין כלום. חתונה התחילה ונגמרה באותו רגע לכאורה, לא? השמחה הגדולה זה כמו שאמרנו, אין שמחה כהתרת הספקות. אין לי ספק. למה? אדם מתחתן, עוד לפני החתונה, נו, חתונה מתקרבת, שעוד שבועיים. כן, הרי, אתה יודע, אני לא יודע, בלבלות, לא יודע, זה היא, לא היא, לא יודע, אני לא שלם. ואתה מדבר איתה, לא יודעת, לא יודעת, אני עומד להתחתן, אבל לא יודע, לא סגורה על עצמי. כנסי לארון, תסגרי על עצמך. מה זה הקשקושים האלה? אתה משוגעת, פגשת אותו, הכל בזה, נצועה קדימה. לא יודעת, כן, אתם יודעים כמה פעמים באים אליו זוגות? הרב, תיתן לנו עצה, אנחנו לא יודעים, אנחנו יוצאים כבר תקופה. אתם יודעים מה אני עושה להם? עוד חודשיים חתונה. בוא! חודשיים חתונה! מפחדים ממני. ישר הולכים, סוגרים, נגמר הסרט, מזל טוב. למה בלעדה התחתנו בגיל 70, עם הכלם יבואו ככה. אבא, אתה רוצה אותי? יעוף לו השיניים, אין שהדרך. איזה רב יקדש אתכם, תגיד, צריך רב בן 900. איפה? שוגעים אנשים, יאללה, סע. הכל בסדר, קדימה, מה אתה מחפש צרות אם אין צרות? כל הזמן ספקות וספקות ובלבולי מוח. תפסיק לאכול לעצמך את הראש, קדימה, זה עמלק. סע! אתמול בלילה, דווקא משמיים, עכשיו אני מדבר, אתמול בלילה היינו בחתונה שאחד מהתלמידים הנפלאים שמגיעים לישיבה. חבורה, יש איזו חבורה שהגיעו אליי, ברוך השם, אחד אחרי השני התחתנו, והוא נשאר, וכל כך, אתם יודעים, כאב לי, והוא כל הזמן, אתם רואים, כל החבורה התחתנו, והוא נשאר לבד. אמרתי לו, מיכאל, השם יעזור, תדאג, ניסים ונפלאות, בקרוב, בעזרת שנבא. יום אחד הוא בא אליי, אומר לי, הרב, יש לי מישהי, אני בא איתה אליך למשרד. הוא בא למשרד, שבתי, ראיתי, אמרתי לו,
איזה יופי, איזה אישה, גן עדן, ברוך השם, קדימה. אמרתי לו, היה לחתונה. אז הוא אומר, כן, חתונה, בעזרת השם, בעזרת השם, בקרוב. מישהו אומר לך, בקרוב, אתה יודע מה זה, בקרוב. רבותיי, זה היה לפני חודש וחצי, כמדומני. אמרתי לו, לא, לא בקרוב. אחרי ספירת העומר זה רחוק. יוד אדר אתה מתחתן. בוא יוד אדר לך להתארגן. אמרתי לו, בעיה של סבתא שלך, להתארגן. לך תסגור אולם מהר. והיא צוחקת, אבל בא אליי הרב, סגרתי אולם ליהוד אדר, אבל איך אני אתארגן? אמרתי לו, תתארגן. מה צריך לשאול כל כך הרבה? אין לסע. מה מתברר בסוף? בסייעתא דשמיא, זה פילי פלאות, תראו בחשבונות של השם. יש סייעתא דשמיא מאוד גדולה בפורים, שאני יושב ושותה קצת יין, אני נותן ברכות, אז יוצאים קצת דברים טובים. שנה שעברה בפורים, הוא היה כזה עצוב, אמרתי לו, מיכאל, שנה הבאה, עד פורים אתה נשוי. ואני שכחתי מזה. בא אליי, אחר כך אומר לי, הרב, אתה יודע? יהוד אדר זה ארבע ימים לפני פורים. אמרתי לו, כן, אני יודע ארבע ימים לפני פורים. אני לא יודע, מה אתה מחדש לי? טוב שאתה מגלה לי תאריך. אמרו לי, לא, שנה שעברה, ואתה תשתבח שעון לעד. אתה רואה? מה, שמיים יצא תאריך בדיוק, לא יודע, שמיים. אבל מה שאני אומר, חברים, כל הכפיים האלה זה בסדר, יפה מאוד. אבל מה שאני אומר זה דבר אחד, כל אחד צריך לדעת. חברים, ללכת עם הקדוש ברוך הוא, זה לא להפסיד בחיים. זה בחיים לא להפסיד. זה לא להפסיד בחיים. אתמול בחתונה אבא של מיכאל פוגש אותי, אבא של החתן, הרב, פעם ראשונה אני רואה אותך. תודה. תודה, תודה שכיוונת לי את הילד. תודה. הוא בא ללמד כל יום בן שמה, אמרתי לו שנה שעברה, מיכאל, עד שנה הבאה ביהודה, עד שנה הבאה בפורים, אתה מתחתן בעזרת השם, אבל תבוא ללמוד כל יום בישיבה שעתיים. הוא למד איתנו כל השנה. שעתיים, שלוש, כל יום, איך הוא התחזק, איך הוא השתנה. איזה בית הוא מקים עכשיו? איזה אישה, איזה משפחה חרדית, איזה יופי. אתם לא מבינים, רבותיי, בן אדם הרוויח את החיים שלו ככה. ככה, בשנייה. יש קונה עולמו בשעה אחת, תלמד להקשיב. תלמד להקשיב, תפסיק עם הספקות שלך, רבותיי, בן אדם, תפסיק רחם על עצמך, הרחמים העצמיים שלך זה האכזריות הכי גדולה. רבותיי, אנשים יש להם רחמים עצמיים, זה מכה, תפסיק כבר. עכשיו זה תתאכזר על עצמך. בא לקום בבוקר? אני עייף. אני אומר לך, אני מרחם על הגוף הזה. ממש שובר אותו, זה לא... אני אומר לך, זה בריאה של הקדוש ברוך הוא, זה צער בעלי חיים. איך זה יכול להיות? זה איסור דורא הייתה, נראה לי צריך לישון. נראה לי חתיכת טמבל, קום לתפילה, יא אבל, קום, קום לפלל. יום ראשון פורים. ליל מוצאי שבת יש מסיבות פורים. כולם רצים למסיבות, מצוות עשה דורא הייתה. תגיד לי, מי אמר חשיב מצווה ללכת למסיבה? לך תשמח, זה טוב. למה אתה נשאר במסיבה עד אחד, שתיים, שלוש בלילה, ויש כלא מחמירים? מצוות היום ביין, מצוות הלילה בוודקה. בלילה הוא מתחיל בלבן, ברחמים, וביום הוא עובר לדינים, ליין. גל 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 גל. הלו, מחר בבוקר תפילה! מחר בבוקר קריאת התורה ויבוא עמלק! לאן הוא בא עמלק? אליך למיטה? מחר בבוקר קוראים מגילת אסתר בציבור, אתה תישן כמו חמו? אתה מכירים את אלה שבאים באחד בצהריים? אוהב, אתה יכול לקרוא לי מגילה? אני אקרא לך את מגילת העצמאות, אני אקרא לך. תגיד לי, החתיכת חמור, למה ישנת? רבותיי, אני שואל אתכם, יום כיפורים הוא כמו פורים, אומר רבנו הארי. כיפורים בכף הדמיון. יום פורים יותר גדול מיום כיפור, אומר רבנו הארי, אתם קולטים? בספר חסידות כתוב, ותבוא אסתר לחצר, לחצר בית המלך הפנימית, נוכח פתח הבית. ויושבת המלך לאסתר הזהב את שרבית המלכות. כתוב בספרי חסידות, בשם הבעל שם טוב הקדוש. תקשיבו טוב. כהן גדול היה נכנס פעם אחת בשנה, איש אחד בעם, פעם אחת בשנה, כהן הגדול, האיש הכי קדוש, נכנס לפני ולפנים. יש יום אחד בשנה שקראו לו פורים, כל עם ישראל יכול להיכנס לפני ולפנים. איפה לחצר בית המלך הפנימית? המלך, כל המלך שבמגילה זה הבורא. פנימה, תגיד לי בן אדם, כל תפילה שלך יכולה להתקבל ביום הזה, ואתה יושן, הוא יכול לנסוע מרחקים לסוף העולם כדי להתפלל על קבר צדיק הזה והצדיק ההוא, לרבי שמעון בר יוחאי, להפסיד ימי עבודה. ופה אומרים לך, בן אדם, אתה במילא לא עובד, קום לתפילה, פורים, זה יותר גדול מכיפור, ואתה יושן, אני לא מצליח להבין איפה המוח שלך. הלו, כל הפושט יד נותנים לו, תפלל! עכשיו אתה יושן, בן אדם, מה לך? נרדם, קום קרע, משוגע! עכשיו זה הזמן! קום! עכשיו אתה יושן,
חברים, כל הגיבורים שיושבים פה יהיו גיבורים. אני לא שותה בשום פנים ואופן במוצא שבת גם מיץ ענבים. לא. אין שתייה במוצא שבת. אין לישון מאוחר במוצא שבת. אתה רוצה לישון מאוחר, זה יהיה עם תפילה. שם קצת אחרי חצות לילה, תתפלל, תבקש, יש עניין בשעה הזאת. מי שרוצה ישועה גדולה יקרא בליל פורים אחרי חצות לילה, שיר השירים בשלימותו מתחילה ועד סוף, יבקש בקשות, יראה ניסים ונפלאות. תהילים, דבר גדול בלילה הזה, תעמוד ותבקש. בואי נה. אתה עושה בבל תמוה, שב עם חבר'ה, וואלה פורים, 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 פורים. אתם בורים, בורים, בורים. הערבי אומר בורים, בורים, בורים ועמי ארצות, בורים. בורים. תלמד, תעשה משהו, מועיל, לילה כזה גדול, אתה מנצל אותו. חג פורים, חג גדול לילדים. כן, חג גדול לצדיקים, למורים, לענקים. נתנו אותו לילדים. זה חג מחופש. גם החג הזה התחפש. הוא חופש, הוא נראה כזה יום, אתם יודעים שסטלבט, דחקות, צחוקים, יין, משתגעים, הכל מותר, אין הלכה. בדיוק הפוך. זה היום הכי גדול בשנה, ומרוב שהוא יום גדול, עשו אותו מחופש. כדי שאנשים ככה שלפד יצר רע לא יהיה פתחון פרבנו של עולם, זה יום יותר מדי גדול ואתה מפיל אותי. תן לה, תן לאנשים להתדליות בדומיינים. חברים, בואו נתפלל, בואו נברך ברכת המזון בכוונה בסעודת פורים, תאכל לחם, תאכל בשר. אל תהיה כולה, הלכה אומרת להחמיר לכל לחם בסעודה, תאכל לחם בסעודה. משלוח מנות, משלוח מנות, אתה תשלח, יש לך תשלח. מתנות לאביונים, תשלם כסף לאביונים. רבותיי, אנחנו עושים פה מתנות לאביונים. בוא ביום זה מחולק. תהיה שותף. לא, אני אתן. מה אתה תיתן? איפה תלך תחפש? יש לך שליחים טובים, עושים את העבודה נאמנה במשך רבות בשנים. רבותיי, אני כבר 25 שנה מחלק כסף למשפחות. 25 שנה. תן את היד. זכר למחצית השקל. תן, תבוא ליום הזה, בוא נה... הקדוש ברוך הוא הקדים שקליו לשקלי אמן. אם אדם היה יודע מה זה פודה אותו מצרות המחצית השקל, כתוב הרי יש מחלוקת. מצד הדין היה צריך לתת רק מגיל 20 ומעלה, 20 שנה ומעלה, מחצית השקל. למה נותנים גם על נשים וגם על ילדים וגם על תינוקות וגם על עוברים במימיו? למה? אומר הרב חידקי, נאמר שם לכפר על נפשותיכם. חברים, זה גואל ורופא ופודה מצרות ודברים נוראים. בכמה? ב-26, 25 שקל? במקום לעמוד בתור בקופת חולים, היית מוכן לשלם רק על התור הזה. במקום לעמוד בתור בבית מרקחת, במקום המחיר של התרופות. בן אדם, תהיה חכם. בן אדם, תהיה סוחר טוב. תלמד. תפסיק עם הרחמים העצמיים שלך. אני עכשיו יהיה לי בכיס פחות 25 שקל. וואלה, זה כמעט קופסה. שים, לפני שישימו אותך בקופסה, שים. שים, אח שלי, שים. תפסיק בלבל לעצמך את המוח. אתה רק תרוויח, חברים, כולנו יחד. נזרוק את הספקות. אין ספק. פורים, מגילת אסתר, לגלות את האסתר. מתחת לציווי של הקדוש ברוך הוא מסתתר משהו ענק. תרייג פקודין, תרייג עתין, אומר הזוהר. תרייג עצות, תרייג פקודין, פקודין זה משהו שמופקד. זה סגור, זה נראה קופסה. פתח את הקופסה, יש יהלום ענק בפנים. חברים יקרים, כולנו נתחזק בתורה, ביראת שמיים טהורה. נקיים את ימי הפורים האלה בהתלהבות ובאהבת השם. כל יהודי החלש יאמר גיבור אני. חייבים לשמוע מגילה גם איש וגם אישה, גם בלילה וגם ביום. כמה שולחים להודות. הרב, מספיק מגילה רק בלילה, נכון? מספיק גם דירת חדר אחד. מה זה? חייבים לשמוע מגילה ביום ובלילה. זה מצווה וחיוב, שניהם כאחד. אין דבר כזה. לילה זה לילה ויום זה יום. כל מצוות הפורים קיימים אותם רק ביום ולא בלילה. מי שעושה משלוח מנות בלילה, במוצאי שבת לא יוצא ידי חובה, סעודת פורים בלילה לא יוצא ידי חובה, משתה במוצאי שבת לא יוצא ידי חובה, כלום. הכל ביום, ביום ראשון. והשם ברוך הוא יעזור לנו. ומתי שנזכה באמת לנתב את המידות שלנו לכיוון הנכון, לזרוק את הספקות מעל הלב שלנו ודע לשמוע, לשמוע, לשמוע את מה שהשם אומר. הנה טוב שמוע מזבח, טוב להקשיב מחי לבלים. שנזכה לעשות רצונו כרצונו. שנברך את כולם, שתזכו כולכם בעזרת השם לפורים שמח. בעזרת השם יתברך נזכה, שכמו שהקדוש ברוך הוא עשה, ניסים ונפלאות לאבותינו בימים ובזמן הזה, כן יעשה עמנו ניסים ונפלאות. והרינו בקץ הפלאות, הקדוש ברוך הוא יתלה את כל האמנים האלה, כל אלה שקמים השכם והערב, המניג'אד, והוא, כל הגמדים האלה למיניהם, ייקח אותם, יכניס אותם מתחת לאדמה, ונזכה בעזרת השם לראות ישועת השם, עין בעין, שוב השם ציון, אמן ואמן.
שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שייגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, בימי שלישי ביהוד, ברחוב סדיה חתוקה 70 בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה, ברחוב רבי יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. כתובתנו באינטרנט karvenu.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות, מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודותיך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-5367-315.